ככה פרשת שבוע נראה את הדרשה השנייה קודם, אם יישאר זמן תלך לראשונה. לא בשמיים היא ולא מעבר לים. כן, הפסוק אומר, פסוק מפורסם, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפליתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא לאמור מי עלינו השמיים אביקחיה לנו ישמיענו אותה ונעשינה, ולא מעבר לים היא לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשינה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אז לכאורה פשט הדברים, דברי תורה נגישים לאדם, זמינים, זה לא כל כך קשה, כמו שרבנו אומר לנו רגע לפני שהוא מסיים את התורה, אל תיבעלו, נכון, יש תרי"ג מצוות ויש אלף אלפים של הלכות, התורה היא כל כך עמוקה, אבל כל אדם יכול לזכות בה, זה כל כך פשוט, זה כל כך נגיש, כאילו זה אלה דברי נחמה, זה ממש המילים האחרונות של התורה, כן, כאילו שאחר כך יש רק הסיפור של כתיבת התורה ומותו של משה רבנו, לא נשאר יותר כלום כמעט, לכן זה נמצא בסוף, אומר, זה כל כך, זה דבר שכל אחד יכול, זה משהו, כן, אין אחד שלא יכול, פרסומת, עושה פרסומת מזה, כן, כל אחד יכול, להבין את התורה, כל אחד יכול לשמור את התורה, זה כל כך פשוט. הוא שואל, אפשר לשאול את זה בהרבה דרכים, אבל אחד הדרכים, זה דווקא מהזוהר, אומר, כמה יקירים, כתוב בזוהר, מילין דאורייתא, כמה הם יקרים, במובן של מכובדים, אבל גם, הכוונה, יקר זה גם כבוד, הרי כבוד זה כובד, כן, כבוד זה לשון כובד, כן, זאת אומרת, כמה כובד יש לדברי תורה, כמה עומק, במובן של כמה קשה להשיג אותם. ככה כתוב בזוהר הרבה פעמים. וזה נראה כמו מעבר לים. כן? תבין? זה נראה כמו מעבר לים. כאילו, להפך, שהזוהר רוצה להגיד הרבה פעמים, דברי תורה הם קשים להשגה. הם יקרים מאוד. כן? דבר יקר, אתה צריך לנסוע מעבר לים. כדם רוצה זהב או אבנים טובות, הוא צריך לנסוע עד סוף העולם כדי להשיג את זה. זה לא מסתובב ברחוב זהב. התורה יקרה היא מזהב ופנינים, נכון? זה לא מתאים. לא רק הזוהר, זאת אומרת, זה משהו הרבה יותר רחב. כאילו יש אמירה כפולה על התורה. מצד אחד, משה רבנו אומר, זה פשוט, זה כל אחד יכול להשיג, לא מעבר להם, רק תעשה, רק תתחיל ללמוד, יש לך את זה. מצד שני, אנחנו אומרים שהיא כל כך יקרה, וכל כך, זה דברים כל כך עמוקים, וכל כך נדירים, וכל כך קשה להשיג אותם. זה כן מעבר להם, אז מה האמת? כן, אומר, איך נכון לגשת לתורה? כאילו אפשר לשאול מה התודעה היסודית שלנו צריכה להיות. שדברי תורה זמינים ופשוטים לכל אחד, רק צריך לשבת וללמוד ולעשות אותם, או להפך, שדברי תורה זה דבר יקר מאוד, והוא צריך חיים שלמים בשביל להשיג אותם, וגם אז בקושי, כן? זאת אומרת, איך לגשת לזה? צריך להגיד משהו, כן? לא, על הפשט של הפסוקים, הוא מדבר על, כאילו בפשט, כי יכול להיות שזה לא מדבר על התורה, אלא יותר על המצוות, לא? כמו יותר כמו, כאילו, ואז זה קצת... כאילו, זה לא שונה, כן, זה על קיום המצוות אתה אומר, אבל יש שם בפיך, יש בלבבך, כן, יש ויש, כן, זה, בכל אופן, הוא מבין שאם משה רבנו אמר, התורה קרובה לליבו של האדם, הוא התכוון שהיא גם קרובה להשגה ולהבנה, ויש קשר בין שני המישורים, כי מה שקרוב להבנה ולהשגה, יותר קל גם לעשייה, מיד עובר לעשייה, כך הוא מבין, כאילו שדברים קשורים אחד בשני. ואי איתה עוד, הוא מכביר, כמה אילאין מילין דאורייתא, והוא כמו בשמיים, כן, כמה עליונים דברי תורה. אומר, הכובד של דברי תורה זה כאילו מעבר לים, והעליונות, כמה עליונים דברי תורה זה מעבר לשמיים. אז נו, איך מבארים את זה? איך ביאור זהו? על פי דאיתא בתנא דבי אליהו, משל המלך בשר ודם שעשה חומה, שעל ידיה התכנסו לפלטרים גדולים, כלומר שעל ידי החומה הזאת נכנסים לארמונות גדולים. ועשה פתח צר בחומה, ומי שאינו אוהב למלך אינו מייגיע עצמו, והאוהב דוחק עצמו, שהוא יודע שאחר הצער מיד יבוא לתענוגים גדולים. כלומר, האוהב עושה מאמצים, זה מה שידידי הזכיר, אתם ראיתם את זה פה ושם במשלי הבשט, או רבי נחמן, או דגל מחנה אפרים, מופיע בתולדות יעקב יוסף, מופיע במקומות שונים בחסידות, כן, שהבשט אמר משל החומות על בסיס ה... התנא דבי אליהו הזה, כן, שהמלך עשה חומות, והאוהב יודע שאם הוא יתאמץ, הוא יגיע. עכשיו נראה איך האיש ביצר מפרש את זה על דרך השאלה שהוא שאל. האוהב דוחק עצמו, יודע שבהתחלה יהיה לו קשה, שיהיה לו אמץ, אבל אחר כך יבוא לתענוגים גדולים, אחרי הצער. וכן כאן, עכשיו הוא מסביר כך.
בעוד שלא השיג דברי תורה כמה אילאין וכמה יקירין אינו, כמה עליונים וכמה יקרים הם. כשבא על דברי תורה, כשמצליח להשיג אותם, אז לא בשמיים ולא מעבר לים, וקרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך. כן לא אמר משה רבינו עליו השלום, אלו הדברים רק בסדרה הזאת, כלומר בפרשה הזאת, סדרה זה פרשה, שהיא אחר סדרה הנון. לא חישבתי, אבל כמה פרשות יש בתורה, וכנו כמה עד ניצבים. זה נון א' באמת? לא מי שמוכן לעשות חשבון מהיר? קדימה, מהר, בנו בראשית, והתחלה זה סוף, צריך לעשות זה מהר. לא חישבתי לפני השיעור. הגעתי ל-40 פנחס, מטות, מסעי, דברים, חנן, עקב, ראה, שופטים, כי תוצא, כי תבוא, כן, 51, כן, יוצא פרשה 51, לפי חשבונות, כן, כן, אז זה עושה לי, עכשיו ככה למר, לדרוש את זה, כן, זה אומר, משה רבנו, רק בפרשת ניצבים שהיא אחר הסדרה, נון הפרשה 51, כשבאה למדרגה זאת, אז לא בשמיים היא, וקרוב אליך הדבר מאוד. כן, שער הנון, כאילו זה השער, כאילו שער השלמות, שער של שער החוכמה, כן, יש 50 שערי בינה, כן, אז אחרי שעוברים את כל השערים, כאילו זה לסימן ולסמל כמובן, אחרי שעוברים את כל השערים, אז לא בשמיים מי וקרוב. טוב, נראה את ההתחכמות הזאת, מה משמעותה. היינו אף שצריך האדם לגדרים וסייגים, בעוד שלא השיג דברי תורה. עכשיו הוא הולך לפרש את זה בכיוון נוסף. אבל כשהשיג בשלמות, אינו צריך לזה. ולא מעבר לים. היינו, אין צריך להיות רחוק מכל חמדת עולם הזה שנקרא ים, כי ים מורה את אהבה, מיד נסביר. רק מתחילה אי אפשר לבוא לדברי תורה כפרישות גדולה. אבל אין זה עיקר, כי עיקר הוא עשייה. זה בפיך ולהפכה לעשותו עיקר, כמו שכתוב בתיקונים, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, אילין פיקודין דעשה, שמצוות עשה נקראות מטעמים, בתיקוני זוהר, ככה הוא דורש, שמה שרבקה אומרת, שיצחק אומר לעשיו, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, אז הוא אומר, אלה פיקודין דעשה, זה מצוות עשה, מצוות עשה נקראות מטעמים, איך זה, מה זה קשור? כן, זה יכול להיות. תכף יסביר. וזה דעית בגמרא, תובענה ולא יובשנה. כן, כלומר שאני רוצה, מעדיף לטבוע ולא להיות ביובש, במדבר. היינו שטוב להיות מוטבע מעט בתאווה ולא יבש לגמרי. וכדי פירשנו על פסוק, תאוות אדם חסדו. מתגלגל לעוד דבר, נראה שמה, מה הכוונה, כאילו איך הוא מפרש את הדבר. הוא אומר, באמת, בתחילת הדרך דברי תורה הם קשים להשגה. וצריך מאמץ גדול כדי להשיג אותם, כמו שיוצא מהזוהר. אז מה משה רבנו התכוון קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבך לעשותו? הוא לא התכוון להגיד שדברי תורה קלים להשגה. לא. יש חומות, וכדי לעבור את החומות צריך לסבול דוח הגדול. אדם צריך מאמץ ויגיעה, וצריך גם צמצום עצמי, וצריך גם ויתורים גדולים. כדי שהוא יוכל להשיג דברי תורה, הוא צריך לוותר על זמן, הוא צריך לוותר על הנאות גשמיות, הוא צריך... כדי להגיע לקרבת אלוקים וכדי להגיע להשגת עומק של דברי תורה, דברים עליונים, דברים כבדים, צריך ללכת מעבר לים וצריך לעלות לשמיים. כן, זה ככה איש ביצר אומר. אז מה משה רבנו התכוון קרוב אליך הדבר מאוד הפיך ולבך לעשותו? הוא התכוון להגיד שמי שעבר את השערים, כלומר מי שיגע ועמל ושקע בתוך התורה, וצמצם עצמו, והיה בפרישות גדולה, כן, וכולי, מי שהגיע לשם, או נגיד את זה בצורה קצרה, מי שהגיע למקום הזה, שהוא באמת קרוב לתורה, ויודע אותה, מבין אותה, ועושה אותה, וקרוב להשם, אז החוויה שלו צריכה להיות, לא שהוא מעבר לים, ולא שהוא מעל השמיים,
אלא שקרוב אליך הדבר מאוד, לפי יכול לבך לעשותו. זאת אומרת, הוא צריך להרגיש שזה ממש מתאמים, שזה ממש תענוג, שזה ממש מתיקות, שזה ממש קרוב לחיי האדם, שזה לא נגד רצונותיו ותשוקותיו של האדם, אלא שזה מזדהה איתם, שזה זה ועשה לי מתאמים. או כמו שהוא דורש, אומר, בהרבה מקומות, זה אומר את זה על בסיס הזוהר, אבל זה עניין שהוא חוזר עליו הרבה פעמים, הוא אומר, ים, מים, באופן כללי, בזוהר הם סימן לתאווה. כן, זה הביטוי של תאווה, גם אהבה יכול להיות, כן, אהבה, תאווה וכו'. זאת אומרת, כשהוא אומר, לא מעבר לימי ולא מעבר לשמיים, הכוונה שאדם לא צריך לחיות את התורה מעבר לתשוקותיו ולתאוותיו, ולא צריך לחיות את התורה כאילו היא מעבר לעולם, אלא עיקר התורה זה עשייה, עיקר התורה זה הרגשה ממשית של חיים, לחיות עם החיים. כדי להגיע לשם, אכן צריך לטפס על חומות גבוהות, אכן צריך לפעמים פרישות, צריך הקדשה של, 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 של חלקי החיים לכך, צריך להקדיש זמן, צריך להקדיש כוחות, צריך להקדיש רצון. אבל התורה עצמה היא באמת בפיך הוביל ובך, כלומר, היא בעצם החיים, היא בתוך החיים, היא מתאמים, עשה לי מתאמים, אלו פיקודים דעשה, כפי שהוא אומר. עכשיו, מתוך כך אפשר להבין את הסתירה הזאת. ראשית הדרך היא הבנה שהתורה היא דבר יקר ועמוק וגבוה, שזה צריך ללכת דרך ארוכה, צריך לעבור חומות. אבל תכלית הדרך, או עצם הדרך, כפי שהוא אומר, אבל אין זה עיקר, כי העיקר הוא עשייה. בפיך ובלבך לעשותו. בפיך, הכוונה שזה צריך להרגיש טעים, כן? טעים לאדם. בלבבך, שזה צריך להזדהות עם רגשות האדם, ולא ללכת נגד רגשות האדם. בתחילת הדרך, כן, צריך לקבץ את הרגשות כדי לקנות דברי תורה. כי זה רחוק, כי זה עולם אחר, זה לא כמו העולם שאתה רגיל אליו, זה לא העולם הביולוגי, זה לא מתחיל מהחיים עצמם. אבל בסוף הדרך זה צריך להזדהות עם החיים. כן, אשר אהבת, אלין פיקודין דעשה. ולכן הוא אומר שאם אדם שהגיע לתורה, כן, עבר את כל השערים, והוא מרגיש שכדי להיות בתורה הוא צריך להיות חסר תשוקה, חסר תאווה, חסר רצון לגמרי, לקח לקחות קרוב לתורה, זה לא זה, כאילו החטאת. לא הגעת למקום. כאילו משה רבנו מסמן את סוף הדרך, לא תחילת הדרך. לא שומע לאדם, אתה יכול, תמשיך לחיות כמו שאתה חי, לחיות, לעבוד כמו שאתה עובד, להתנהג כמו שאתה מתנהג, לאכול כמו שאתה אוכל, להתאבות כמו שאתה מתאבה, ותקנה את התורה בלי שום בעיה. לא, ככה אי אפשר לקנות תורה. לקנות התורה צריך הוא. אבל מהותה של התורה היא צריכה להיות קרובה לפה וללב. תכלית התורה. הבנו את הנקודה? אם ככה, אבל כן. מה הרלוונטיות של זה לנו ולעם ישראל, שמשה אומר? מה הוא רוצה להגיד להם? עבדו נורא קשה, אז יהיה אז. הרלוונטיות היא ש כמו, נגיד ככה, כמו שאדם, אפשר לקחת דוגמה מהעולם, כמו שאדם יודע שנגיד בשביל להגיע לאיזה הישג מקצועי או קריירה וכו', הוא צריך להתאמן אימונים קשים שנים רבות, מפרחים, כן? אפילו בעשר שנים אתה לא, עשר שנים יש לך משמעת דיאטה ומשמעת עבודה עשר שעות ביום ואימונים מפרחים וריכוז ואתה אסור לך לעשות דברים אחרים וכו' וכו', בסדר? עשר שנים, אין בעיה. 15 שנה. עכשיו, אבל מה יש בסוף? אחרי שאני אתאמן, ואחרי שאני אעשה, ואחרי שאני אכנס למשפט, ואחרי הדיאטה, ואחרי זה, אחרי הכושר צריך לעשות, ואחרי התרגילים, ואחרי הפרקטיקות, ואחרי לימודים אינסופיים, ספרים גדולים, וכו' וכו', מה קורה בסוף? זאת אומרת, משה רבנו מדבר על מה שקורה בסוף. בסוף הכוונה, אדם שנכנס לתוך עולמה של תורה, שעובר את השער, מה קורה שם? השאלה אם בסוף זה תענוג, זה חיים חשק וכו', או שהסוף הוא גם מעבר לים ומעבר לשמיים, הוא מוציא את האדם מן העולם. כאילו זה, משה רבנו רוצה לסמן את האדם שעשה את הדרך, לסמן לאדם שעשה את הדרך והגיע להבנת התורה ולדבקות בתורה וידיעתה ולקרבת אלוקים, איך זה ייראה? איך הדבר הזה מורגש? זה לא ש... כאילו זה אומר, יש פה כאילו אשליה אופטית. זה לא שאתה כאילו תישאר במקום, האדם יישאר במקום שלו, במקום בחיים הטבעיים וכו', והתורה זהו, כאילו תעבוד, זה לא עובד ככה. לא. התורה היא דברים יקרים, דברים עליונים. אבל אחרי השגתם, אחרי שאדם מתאמן שנים ארוכות, ומשקיע יגיעה נפשית ויגיעה אינטלקטואלית, ויגיעה רוחנית, מטפס על החומות, דוחק את עצמו, אז הוא יודע שמעבר לזה יש תענוגות עצומים. התורה היא תענוג, היא מתאמים.
זאת אומרת, אם התמים בתוך החיים, לא מעבר לחיים. עכשיו, במובן הזה זה מאוד רלוונטי, צריך לדעת מה היעד, צריך לדעת לאן להגיע, אבל גם צריך לדעת את הדרך. כן? כאילו, דיברנו על זה קצת ברקע, אבל זה לא, זה דיבור שנוגע לנו, לחיים שלנו, אבל נדבר גם בהקשר הביוגרפי שלו. הרי בקוצק היו אומרים שאדם צריך לעזוב הכל, את האישה, את הילדים, אתם יודעים שכך היו, כן? בקוצק, מי שהגיע לקוצק, אמרו לו, אין משפחה, כן? אין משפחה, אין חיים, אין מקצוע, אין פרנסה. התמסרות מוחלטת, כן? עד הסוף. אז כן, זה הדבר הזה, כי הוא גרם לכל מיני דברים שם, קודם כל הוא גרם להמון מריבות בין בעלים לנשים ובין החותנים, כן, זאת אומרת, החותן, האבא של האישה וכו', שחיפש את הבעל והבעל לא היה וכו', שזה סיפורים רבים, כן, וכו', ויש הרבה מאמרים על זה. כן, זה לא היה פשוט בכלל. וזה גם גרם להמון איסורי נפש וחיבוטי נפש וכו'. אז אני לא אומר עכשיו, כמובן לא בא להצדיק או כן, לאשר את האופן הרדיקלי של זה. אבל אם יש לי רוצה להגיד דבר אחר, זה בסדר, זה נכון שבשביל להגיע לקדוש ברוך הוא צריך להגיע לתורה, צריך ללכת דרך ארוכה. וזה נכון שאצל אדם צריך לדחוק את עצמו בדוח הגדול תרתי משמע. כלומר, הוא צריך הרבה ויתורים, הוא צריך הרבה הקדשה ופרישות, כפי שהוא אומר, במובן מסוים צריכה להיות גם פרישות. יש דרכי פרישות כדי להגיע להישג רוחני, כדי להגיע לקדושה, כדי להגיע להישגים אינטלקטואליים משמעותיים, אדם צריך עבודה מאוד מאוד קשה. אבל צריך להגיד גם מה יש אחר כך, צריך להגיד שהתורה לא אומרת ככה אדם צריך לחיות. שאדם צריך, שכדי שקדושה, פירושו של דבר, שאין לאדם תשוקות, שאין לאדם תאוות, שהוא לא מרגיש את החיים, שהוא ימשיך להרגיש זרות וניכור, כאילו התורה וכו', וככה צריך לחיות, לא. צריך להגיע למצב שקיום התורה זה מתאמים, שבפיך ובבך לעשות טוב, שכן, לשם מגיעים, לא רק שצריך להגיע, שגם התורה היא באמת כזאת. יש דרך, צריך לעבור בדרך, כאילו, אבל כן, יש חומות, כן, החומות, הדרך, למשל, זה המצב האנושי, זה ההטרדות מסביב, זה היצרים של האדם, זה הגשמיות, יש חומות, ברור שיש חומות, אבל לא שהחומות הם החיים עצמם. או לא שהמצב של המאבק עם החומות, של הקונפליקט הזה, של ההתגברות כאילו, והפרישות וכו', זה ככה צריך לחיות כל החיים. שם צריך להגיע. אז זה מה שמשה רבנו אומר, הלכת את כל התורה, עברת את כל הדרך, קרוב אליך הדבר מאוד, לפיך ולבבך לעשותו. עכשיו, רק נתתי, המשל שנתתי, או דוגמה שנתתי, באה להבהיר, שזה לא... כאילו דיבור שבסוף אתה אומר, מה זה רלוונטי? בסדר, אז בסוף התורה היא פרישות, בעבודה קשה. זה רלוונטי, כי אם זה מה שנשאר לך מן התורה, לא הגעת. לא, זה לא מה שצריך להישאר. כלומר, התורה צריכה להפוך להיות, כמו שהוא אמר בדרשה הקודמת, כי מוצאים מצא חיים. צריכה להפוך להיות מלאות של חיים, של חשק. שקרבת אלוקים היא ממלאת את האדם ונותנת גם לכל המקומות הטבעיים שלו פריחה וחיים. אבל צריך לעבור דרך בשביל להגיע לשם. או שאתה אדם נשאר במקום, ואז מיד התורה קרוב אליך, כאילו זה כבר, אתה לא צריך לזוז. צריך לזוז, צריך ללכת דרך ארוכה. אבל אחרי שאתה הולך, אתה זוכר. זה... טוב. אז זה ככה מתפרש. לא בשמיים היא... ולא מעבר לים, לא בשמיים היא לא אינסופית, לא טרנסצנדנטי היא, ולא מעבר לים, לא מעבר לקיום האנושי, לא מעבר לתאווה, היא כאן, היא בשבילו, אבל יש דרך, יקרה היא ועליונה.